אנחנו כאן בפרק של קלאש רויאל. היום אנחנו פה עם בן דוד שלי ערן. נשים פה את האתגר 3-3. אנחנו נדבר איתכם על כמה נושאים חשובים. ערן זה בן דוד שלי, מי שלא יודע. יש לנו אותו חיים לטאוור הגדול. גדול. עכשיו רציתי לדבר לכם על נושא שאני הולך לשנות בערוץ. הנושא זה השם. אני הולך לשנות את השם לקלאש רויאל WB, כי גם בן דוד שלי הולך להצטרף, ערן. הוא הולך להצטרף אלינו לערוץ. זה אני... אז כן, טוב, אנחנו ננסה פה לנסות לעשות את האתגר 3-3. האתגר הגדול. בחיים לא הצלחנו. בחיים לא הצלחנו, זה ממש קשה, צריך לתזמן את זה. זה ממש קשה, צריך את התזמון המושלם, כמו שנקרא. טוב, אז כן. אוקיי, עכשיו אנחנו ננסה. ערן, יש עכשיו את כפול 2 אלקסיר, ננסה לעשות את זה. ננסה לעשות את זה כמה שיותר מהר, ועכשיו מגיע השלב המסוכן שאתה צריך להסתכל כמה זה מוריד. כן, אוקיי. לא הולך להישאר לך כמעט וחיים. טוב. לא! פאק. הבלת אותי. מה קרה? שמת לי רוקט. זהו. כן. זה הכי הרבה. יש לך פיירבול? כן. טוב. אוקיי, תקשיב. מתי שמתחיל האוברטיים, ישר שאתה רואה אוברטיים, תזרוק פיירבול. טוב. 3, 2, 1, זרוק! הופה! יואו, הצלחנו! אנחנו הצלחנו לעשות את זה, חברים. כן. האתגר 3-3. אומייגאד, אני עושה פה פיקצ'ר. פאק, אנחנו לא מאמינים. עכשיו אנחנו נעשה משחק. אני מול ערן. עכשיו נעשה פה משחק 1-1. כן. וואו. פעם ראשונה שזה קרה. יאללה. אני מחליף לדק, יאללה. שלחתי. יאללה, בוא ננסה. עכשיו אני הולך לקרוא אותך. בוא נקרא. המטרה שלך זה לנצח אותי. המטרה שלי זה... הופה, מה זה? אוי אוי אוי. הורדתי לך הרבה דמץ. הורדת לי טאוור כמעט. וואו. אז זה לא היה משהו. כן. לא שמתי אותו במקום טוב. יש לי זה. לא, עלית ברברים, אלוהים, למה? אל תדאג, אני מוכן. זהו, הורדת לי בניין, אלוהים, איזה טוב אתה. וואי. טוב. פאק, אני לא מאמין. פרינסס. לא, אתה נראה לי הולך לנצח אותי. כן, אתה הולך לנצח אותי, מיליון אחוז. יש לך יתרון. מה? יש לך יתרון בגובלין באבל. כן, אני יודע, חוץ מזה אין לי בכלל יתרון. יש לך. צריך פשוט להיות טקטי כזה. כן, זה קשה. אוי אוי, מה אני רואה פה? אינפרנו דרגון, נראה לי. נראה לי זה אינפרנו דרגון. כן, זה אינפרנו. הוא ביותר. לא. והורדנו בניין, איזה כיף. עם הדאבל גובלין. יאללה, בוא ננסה להוריד עוד בניין. עשינו פה מיניון עוד. ננסה לעצור לו את המתקפה הזאתי.
שהוא הולך לעשות. הצלחנו, אבל ירד לנו מלא חיים לטאוור. אנחנו ננסה לעשות את זה, ננסה. אנחנו לא נצליח. פרינסס. נשלח לפה. אוגרייד. אוגרייד. אוי לא. אתה הולך לנצח אותי. לא, אני לא מאמין. אני לא מאמין. אני לא מאמין. אומייגאד. אוי אוי אוי. פאק, אוי, אני לא אוי, אוי. מאמין. אני לא מאמין שהצלחנו לעשות את זה. פעם ראשונה שאני מנצח את ערן. לא הצלחת. לא, אני לא מאמין. יש. פאק. עוד לא וואו. ניצחתי, אני לא מאמין. זה אחלה משחק. נכון. וואו. נדיר. סניק. משחק טוב לחלוטין. נכון. וואו. שני הצדדים. אם תפות נגיד לא, ברגריאן. לא. שים פה סקרמי. שים פה את זה. יוצא לפה עם פוש כל כך נדיר. שעולה לך ביוקר ענקיסטי. זהו, למדתי. לא נורא. היינו קרובים. טוב. אולי ננסה פה עוד משחק נגד תומר, האח שלי, נראה אם הוא מחובר. כן, הוא מחובר. אז בואו ננסה גם לעשות משחק עם אח שלי. נראה איך ילך לנו. ערן, תסתכל. טוב תעזור. תומר. כן, טוב, יכנס. הוא פה לידי, אז כן. בוא נראה את המשחק. אני כבר לא יודעת מי לעודד. לאח שלי יש 5 לג'נדרי. ננסה לעשות את זה, חברים, ננסה. שיט, שים שמתי את כל הדברים כך. מאחורה. אני לא מאמין. רק שים את כל הדברים מאחורה. כן, אני יודע. כדי להתחיל... וואו, זה באמת כל כך לא טוב. אתה צריך מההתחלה לשים את זה. לא! זה לא טוב, רן. רותי לא תוריד זאת כמעט, פאק. צריך לשחק חכם. אני יודע, אני מנסה, אני לא חכם מה זה. לא ממש חכם, אז לא... אז כן, סליחה חברים, היה תקלה קטנה. אז כן, הוא בינתיים עושה לי פה פוש רציני. היה לי בעיות אינטרנט רציניות, אז כן. בואו ננסה לעשות את זה. האם נצליח לקחת לו בניין? האם זה יקרה? וכן, לקחנו לו בניין. ערן, מה הוא הולך לשים לי? מה הוא הולך לשים לך? לא יודע. טוב, אנחנו פה ננסה לקחת את האוגריידר. לשים פה עוד פרינסס. אוקיי. והאם ניקח את המשחק הזה? כן, לקחנו את המשחק הזה. אני לא מאמין. אוקיי, אז זה סוף הסרטון. אני מקווה שנהנתם. ויאללה ביי.